יצירת דוח. ניקח מסד נתונים לדוגמה שהוא עוסק בניהול בית ספר. נסתכל על קשרי גומלין שיש כאן יחיד לרבים, מקצועות ומורים. אני רוצה ליצור דוח שהוא יציג את כל המקצועות וכל מורה שהוא מלמד מקצוע הזה. ניתן לעשות את זה בשתי דרכים. דרך ראשונה, ליצור דוח ודוח משנה בדומה למה שאנחנו עשינו בתפסים. איך מגיעים לזה? כרגיל, צור, עיצוב דוח, נפתח חלון, כמו בתפסים מגיעים לאוסף שדות קיימים. בשדות קיימים אני מוסיף subject ID, subject name. לאחר מכן מגיע לפקדים, בפקדים יש לי טופס משנה, דוח משנה, מסמן אותו, וכאן מוסיף מקום. במקום הזה אני אומר מאיפה לקחת, מטבלה שאילתה, אפשר גם מדוח אחר. מגיע למורים, אני רוצה להציג teacher ID, first name, second name וsubject ID כדי לקשר ביניהם. הבא, כאן אפשר לעשות, לתת לאקסס, לקשור ביניהם אוטומטי, בין טופס ראשי וטופס משנה, או להגיד שאני אגדיר בעצמי subject ID מטופס ראשי וsubject ID מטופס משנה. הבא, אפשר לתת לו שם, סיום. הטופס ייראה בצורה כזאת, מגדיל אותו למקסימום, חוזר לתצוגה, מופיע מקצוע, מספר מקצוע, אחד, לשון, מורה שמלמדת, ובאותה צורה גם למקצועות אחרים. שמתם לב שב-ID ובתאריך לידה אין מספיק מקום, אפשר לעשות את זה ידני, תוך כדי שינוי מימדים. מגיעים הלאה, איפה יש לנו? למשל במתמטיקה יש שני מורים שמלמדים את המקצוע, במדעי המחשב יש שלושה מורים, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה